כמה חרדה תסתובבו לי אז במוח, נו תביאו פסיכולוגית באמת שאין לי כוח. קשה לי כבר לזכור ולא יכולה לשכוח כל מה שעברתי ונמאס לי כבר לברוח. ומה אם מפספש את הדקה האחרונה? זה כל מה שחשבתי בשנה הראשונה. לא, אני לא מאמינה שלא הספקתי להיפרד, שלא הפסקתי לפחד. מאכיל את הראש שלי בבופה של מחשבות, רק שלא יקרה כלום בתפילות. זאת הייתה צלקת שרציתי להסתיר, לנסות להתנהל שוב בחיים שלי כרגיל. נלחמתי עם עצמי אבל אחד לא הבין במה את מתרסקת ואת פאקינג בת 20. מנסה להשתלט, לשאול שוב בחוטים, אבל זה לא עובד וכל הראש לי סיוטים. זה לא נעלם, זה לא נעלם. וככה עם המחשבות הגיעו תהיות, מה יכולתי לעשות אחרת, איזה טעויות. הייתי רק ידע מה יכולתי לעשות, מעניין מי יודעת מי הפכתי להיות. איך משנים את התחושה, מחשבות על נטישה, מאז התחילו לידד כי רק פחדתי לאבד. סירבתי להביט למציאות שלי בפנים, לא רציתי להאמין שהחיים שלי משתנים. האשמתי את עצמי שלא הייתי שם מספיק, רציתי להיות אבל פחדתי שתלכי. מחפשת את הדרך עד היום להתמודד, לא רוצה לסבול, אני לא רוצה עוד לפחד, כי ראיתי את הסיפור הזה בלופים כבר שנים. רוצה לסלוח לעצמי ולא לחפש עוד אשמים. זה נעלם, לא נעלם. מבפנים רוצה לצרוח, יש לי כבר שריטה. זה לא נעלם, זה נעלם, זה נעלם. מנסה בכל הכוח גם כשאין שליטה, בלי לפנים רוצה לצמוח, בלי לחשוב על זמן של